קוראים לי עירית שושני. כשהייתי ילדה, השתתפתי בתחרות כתיבה בנושא פרי הדר, וזכיתי בפרס מידי ראש העיר של רחובות, וקיבלתי מילון של אבן שושן בקרח אחד. זו הייתה מתנה מאוד מועילה, כי הייתי עולה חדשה, ובבית הוריי דיברנו פולנית, והמילון העמיק את הקשר שלי לשפה העברית. אני בתחילת דרכי כתבתי אגדות לעיתוני ילדים, כמו פשוש, כולנו, פילון, היה מדור בידיעות אחרונות שהופיע בימי רביעי. בסך הכל עד היום כתבתי רומן למבוגרים וחמישה ספרי נוער, וכתבתי דברים חדשים שאני עדיין לא ראו אור. כשאני מתחילה לכתוב, אני תמיד מרגישה, כשאני מתחילה לכתוב משהו חדש, מרגישה בודדה ועבודה בחלל ריק. אבל ככל שהעלילה מתפתחת, מתקדמת, והדמויות מתפתחות, אני נקשרת אליהן וכמהה להיות איתן ולהוביל אותן קדימה, לכתוב אותן. אבל קורה לפעמים שהן אלה המובילות אותי ומלמדות אותי דברים שלא התכוונתי, שלא ידעתי ולא תכננתי. ואז העלילה מקבלת תפנית מרתקת, כי זה מה שמעניין בכתיבה בין היתר. ההפתעות, בכלל כתיבה בשבילי זה להיות ביקום מקביל, ביקום אחר, כאילו עולם משלי, להתבודד שם עם הרעיונות שלי ולהכיר את עצמי בכל פעם מחדש. כל רעיון מרתק שעולה ליבי, הוא בעצם מאפשר לי להכיר את עצמי שוב ושוב ולהפתיע את עצמי. אני בקונפליקט כשאני כותבת, דווקא ככל שעלילה מתקדמת, משום שמחד אני שואפת לגולל את רעיונותיי התום ולהשלים את העלילה, אבל מאידך אני חבל לי מאוד להיפרד מהדמויות, כי אני מרגישה שעכשיו הן יחוו את חוויותיהן בלעדיי, אני לא אהיה שותפה לקורות אותן, למה שיקרה להן, ואני מרגישה תחושה של החמצה, ואני מרגישה שלדמויות הווירטואליות יש כוח עליי. כאילו, הן חזקות ממני, אני פשוט לא יכולה להתחרות בהן. אבל למרות שאני מרגישה כך, עד כה לא כתבתי המשכים. אני תמיד מעדיפה לכתוב משהו אחר, משהו חדש. אני אקרא קטע מספרי כוכב ניצל פעמיים שהופיע בקיבוץ המאוחד. הספר עוסק בהצלת כלבים מהתעללויות, ובו יואב הוא הדמות הראשית, והוא משתתף במבצע הצלה של כלבים שנועדו לקרבות כלבים. הוא מתאהב בכלב רועים שחור. הכלב היה כבד ותשוש. הוא התקרבל על הרצפה וטמן את ראשו בין כפותיו הגדולות, כאילו רצה להסתתר או לברוח מהגורל שלו. נסענו כברת דרך והכלב לא שינה את התנוחה שלו. כשנגעתי בו בקצות אצבעותיי, הוא הניע את הזנב. כשהנחתי את היד שלי על אורפו, הוא הרים אליי את ראשו, בעיניו היו עצובות. הרגשתי שאני נמשך אל העיניים העמוקות שלו כמו למגנט. הוא לא הפחיד אותי, והזמם על הפה שלו נראה לי מיותר. הכלב המשיך להתבונן בי בעיניים גדולות, ופתאום נפלטה יבבה דקה מגרונו. אל תדאג, לחשתי לו. יהיה טוב. יהיה טוב. קלטתי את החיוך של אסי במראה. בצער בעלי חיים יש אנשים טובים. הם ימצאו לו בית. זה יקרה מהר מאוד. הוא כלב נהדר, התנחם אוהד. הכלב לא הסיר ממני את עיניו. הרגשתי כאילו חוט נסתר הולך ונתווה בינינו. לא תכננתי מה להגיד, אפילו לא הספקתי לחשוב. הדברים שאמרתי יצאו לי פשוט ישר מהלב. הוא כבר מצא בית, הפתעתי את כולם. זה היה רגע שלא אשכח. אוהד הזדקף על המושב שלו. אסי קרץ לי במראה והכלב קם פתאום על רגליו, כאילו הבין מה אמרתי והתחקר בברכיים שלי. חיבקתי אותו. אני אשכנע את אמא שתקבל אותך, לחשתי לו.